יש גם שלט די לכפייה להטאבי. הם כותבים את זה כי הם מפחדים. הייתה כאן הרצאה לפני כמה שבועות, היא באה וסיפרה להם שיש ארגונים שכל מטרתם היא לקחת ילדים ולהפוך אותם להטאבים. לא רחוק מהבית שלי יש בניין ותלוי עליו שלט מאוד גדול וכתוב עליו דגל אחד משפחה אחת והוא לא השלט היחיד. אבא ואמא שבמשפחה היא אוהבת השבת, אבא ואמא, וגם די לכפייה להט"בית. הם נכנסים ללב שלי ולעיניים שלי בלי פילטר. בוקר טוב לכם, תולשים שלטים של ואהבת לרעך כמוך. על איזה ערכים מחנכים אתכם בישיבה הזאת שלכם? עשרות של נערי ישיבות תולשים בזה אחר זה את השלטים של ואהבת לרעך כמוך, ובמקומה מחליפים את השלטים באבא ואמא שווה משפחה. המקום הנכון להיות בו בזמן הנכון. כל האהבות שוות. כל גולת שנאה תאהבו יותר, על כל ניסיון השתקה תצעקו יותר, ואנחנו כאן כדי להישאר.